בוקר טוב, יום חמישי, מסכת נדרים, דף ע"ט. כן אומרת הגמרא, קיים בליבו, קיים. הפר בליבו, אינו מופר. ככה פותחת הגמרא בעצם בברייתא של דף ע"ט. השאלה הגדולה היא, באמת, למה? למה קיים בליבו, קיים? הרי יש לנו כלל בסיסי שדברים שבלב אינם דברים. אז אם דברים שבלב אינם דברים, מדוע כאן קיום יועיל? יותר על כן, אתה אומר שלהפר בליבו אינו מפר. אישה הקימנו ואישה הפרנו, לכאורה תמיד אנחנו משווים ביניהם. כן, השאלה המתבקשת היא למה. הר"ן אומר, ונראה בעיניי, דאלפינן לה משתיקה דיום שומעו, שהיא מקיימת. כלומר, למה קיום בליבו מועיל, שהרי גם שתיקה מועילה. שתיקה, אם הוא שתה כל היום, דתאמה מאי, משום דכיוון שעבר יום שמיעה ולא הפר, גילה בדעתו שהוא רוצה בקיומו של נדר. משמע, עלמא כל שבליבו לקיימו סגי, אלא שנותן לו התורה כל היום להפר. אבל בעיקרון רואים שעצם העובדה שהתורה מאפשרת לו, שהתורה אומרת שאם הוא שתה כל היום, אז זה מקוים, משמע שזה בעצמו, קיום בלב זה קיום. האמת היא שאפשר להקשות את זה. הרי, וככה באמת שואל רבי קיוויגר, הרי אנחנו יודעים שהכלל הוא דברים שבלב אינם דברים. ולמרות שדברים שבלב אינם דברים, הרי אנחנו יודעים שבדברים שהם בליבו ובלב כל אדם, ברור שהם דברים. אז אם כן, מה אתה מוכיח משתיקה בכל היום שהוא שותק? ברור, שמה זה בגלל שיש עומדנא דמוכח. למה שתקת כל היום? כנראה אתה רוצה. אבל בשתיקה של שתי דקות שאתה מקיים בה בלב, מי אמר שגם על זה אנחנו נאמר את הדבר הזה? אז זאת שאלה מאוד יפה שעולה מתוך דברי רבי קיוויגר. אגב, על הדרך הזאת יש להעיר שמוכח בסוגיה, לדעת הר"ן כמובן, שמשהו לא יכול להפר אחרי היום, זה רק בגלל ששתיקתו כל היום קיימה את זה. תיאורטית אפשר היה כמובן להגיד אחרת. אפשר היה להגיד שהסיבה שבגללה הוא לא יכול לא להפר ביום של מחרת, זה לא בגלל ששתיקתו קיימה את זה, אלא שהתורה נתנה זכות להפר רק ביום, ביום שומו, וממילא ברגע שלא הפר, אז ממילא זה מקוים. במילים אחרות, ניתן כמובן להבין בשתי אופנים הפוכים. הר"ן הבין שהשתיקה ביום, לאורך כל היום, היא בעצמה מהווה קיום. אפשר להבין שלא שהשתיקה כל היום מהווה קיום, אלא שתמה זכות ההפרה. באמת, האחרונים דיברו על שני דינים שיש כאן, ככה באפיקי ים ובחידושי הרב מבריסק ואחרים, שאמרו שיש שני דינים של יום שומעו. יש דין אחד שעל ידי השתיקה הוא מקיים את הנדר, אבל יש דין שני שהאבא יכול להפר את הנדר רק ביום שומעו, ואלה שתי הלכות שונות. הסיבה שבגינה הם הגיעו למסקנה הזאת היא בגלל שיש כנראה סתירה בדברי הר"ן. מצד אחד, הר"ן אמר את מה שאמרנו עכשיו, ששתיקתו כל היום היא משמשת כסוג של קיום, אבל מצד שני, הר"ן במקומות אחרים אומר, למשל, שאם יש
שגם אם יש שאלה על ההקמה, אז אי אפשר להישאל אלא באותו היום. אבל אם הוא נשאל למחר, הוא לא יוכל אחר כך להפר. למה? כי זה לא גרע משתיקה ביום שומעו שאינו יכול להפר אחריה. לא ברור, מה זה? זה לא גרע משתיקה ביום שומעו שהוא לא יכול להפר אחריה. הרי מה שהוא לא יכול להפר אחרי השתיקה זה בגלל שזה כמו הקמה. אז מה זה? אז, כמו ששאלה מועילה לבטל את ההקמה, אז היא תועיל לבטל גם את השתיקה הזאת. אז בדברי הר"ן עצמו לא ברור האם באמת הוא התכוון לזה שאכן השתיקה היא ממש מהווה הקמה או משהו אחר. שלום, שלום.